עכשיו עם ניתוח לקשירת צינורית זרע, ויסקטומי, כך קוראים לזה, זה אמצעי מניעה שגברים בעולם מאמצים ולא מעט, אבל הגברים הישראלים פחות, עד לאחרונה. אני חייבת להגיד שזה נשמע נהדר. מה נהדר בזה? כל אמצעי המניעה קשורים בנשים לוקחות הורמונים, נשים דוחפות דברים לתוך הגוף שלהם. הנה... התקן. הנה, התקן, דיאפרגמה, והנה משהו שגבר צריך לעשות. בשביל למנוע הריון לא רצוי, אז באמת, האם הדור החדש של הגברים בישראל מוכן לקחת אחריות על מניעת הריונות להטיל בעצמו מום? יושב איתן... מום? מום! לגמרי, להטיל מום. יושב פה דוקטור אוהד שושני, רופא בכיר, אנדרולוג במחלקה האורולוגית בביילינסון. האם אתה מסכים עם ליאון שמדובר במום? לא מדובר במום, מדובר בפעולה כירורגית פשוטה, שמטרתה לשמש אמצעי מניעה קבוע לגברים שסיימו את תוכנית הילודה שלהם. הגבר יכול, אבל מה זה סיים את תוכנית הילודה? באיזה גיל גברים באים לעשות ניתוח כזה? זאת אומרת, באיזה גיל? אתה סיימת את תוכנית הילודה שלך. במחזור סיבוב הזה, מי יודע מה יהיה בעתיד? גברים יכולים להביא ילדים גם בגיל 60. לא אמרתי שזה שוקל, אמרתי שזה אפשרות, ואני לא רוצה לחסום את העתיד, אני אוהב שהעתיד פתוח. יש לרוב שני סוגי גברים. תקלי, יש מישהו מדבר שם, בבקשה. לרוב יש שני סוגי גברים. הגבר בגילאים ה-30, 40, נשוי, סיימו להביא את הילדים שהם רוצים כזוג, 2, 3, 4 ילדים, ואז מי שהחליטו שאינם רוצים ילדים, הוא פונה לעשות וזקטומי. והסוג האחר של הגברים, הם גברים בגילאים קצת יותר מבוגרים, 50, 60, גרושים, אלמנים, שאינם רוצים להביא ילדים עם בת זוג קבועה או עם בנות זוג מזדמנות, ורוצים להיות בטוחים ותלויים בעצמם ולקחת את האחריות על עצמם. אתה יודע מה גורם לי עכשיו הדברים שהוא אמר של ליאון שאני עדיין מזועזעת? האם אני יכולה לעשות לו את זה תוך כדי שינה? בלי שתשים לב? אני לא חושב שזה אפשרי. זה לא חוקי, דבר ראשון. אלא אם כן יש לך מיומנויות שאינן ידועות לי. לא, אין לתאר, מה זה היה הדבר הזה? לא, כי, מה זאת אומרת רגע? דבר ראשון, תרגי. דבר שני, בוא נדבר רגע, זה הפיך. זה מי אומר תרגי, מי שאין לו מה להגיד. לא, אני פשוט רוצה שנתרכז רגע ביתה, ואחרי זה נסגור את החשבון בינינו. אז קודם כל אני רוצה לומר, תמיד כשמטופלים פונים אליי, או גברים פונים אליי, אני אומר להם, תחשבו על הפעולה כפעולה בלתי הפיכה. כי אתה צריך להגיע שלם עם עצמך, ולדעת שאתה אינך רוצה ילדים, כי לא תמיד ניתן להפוך את זה. אבל יש הרבה דברים שמגיבים כמו שקרה לנו, שזוגות שבהם האישה אומרת, תעשה את זה, והגבר אומר, לא, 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 לא. יש גברים שפונים מיוזמתם, ויש גברים שפונים כי האישה יותר לוחצת ואינה רוצה או אינה מסוגלת להשתמש באמצעי המניעה, יש לה תופעות לוואי. יש נשים שלמרות אמצעי המניעה נכנסו להיריון, יש לי זוג שהאישה נכנסה להיריון למרות אמצעי מניעה, היא כל הפעם הייתה מאושפזת בהיריון בסיכון גבוה, ובסופו של דבר הם הגיעו לווזקטומי, כדי שלא להגיע למצב הזה. אבל יש ניתוק? יש קשירה? בוא תסביר רגע. אז בעצם מה שעושים ברוב המקרים, מנתקים את צינורות הזרע, ואז יש שיטות שונות, אפשר לקשור, אפשר לשים קליפים, אפשר לצרוב את הלומן, את החלל הפנימי. כלומר, יש שיטות שהן הפיכות ויש שיטות בלתי הפיכות? לא, כל השיטות הן בסופו של דבר מטרתם לנתק את הצינור. בסוף הטכניקה יש לה אחוזי הצלחה שונים, וכל רופא גם בוחר את הטכניקה שלו, אבל בסופו של דבר המטרה היא להיות פעולה בלתי הפיכה. זה בלתי הפיך. ניתן להפוך אותה, יש ניתוח לעשות מה שנקרא Vasal Reconstruction, או חיבור מחדש של קצות הצינור הזרע. אין לפעולה הזאת 100% הצלחה. ככל שעובר הזמן מהווזקטומי, אחוזי ההצלחה יורדים. יש סיכונים בניתוח הזה? יש סיכונים ממעטים. זה פעולה שהיא סך הכל קצרה, כ-15-20 דקות. היא בטוחה. בהרדמה מלאה? אז כך, יש בהרבה מקומות בעולם, זה מתבצע רק בהרדמה מקומית בלבד. בארץ זה לא כל כך שכיח, זה קשור גם לסוג האוכלוסייה, גברים ישראלים לא כל כך אוהבים שמתקרבים עם מחט לאזורים הרגישים, ולכן... כבר הרחבת לי בעצם זה שהזכרת את האפשרות. לכן לרוב אנחנו גם... לא, אתה מבין, נשים עוברות היסטרוסקופיה. לא, אבל מה לעשות? מה לעשות? נשים ככה, גברים ככה, מה זה קשור שנשים עוברות? מה להשוות בהכל? ממי, זה לא ככה שנשים וגברים נולדו, פשוט נשים יודעות לסבול יותר ולנשום... ולנו יש רגישות באזור הזה, וכואב. לא, אבל לנו אין רגישות. אתם עוברות לידות, מה אני אעשה? לנו אין צורך. אז יש גברים שהיו, מספרים לי, הם היו בקרבים, הם היו ביחידות מובחרות, ולמרות זאת הם עדיין מאוד חוששים. זה רעיון מאוד קשה. שהם מגיעים לפרוצדורה. ההחלמה מזה? ההחלמה מזה היא קצרה בדרך כלל, כיום-יומיים בבית, שבועיים ללא מאמצים או יחסי מין,
בערך כחודש, חודשיים לאחר הפעולה, כבר בערך שכחת שעשית אותה. לצורך התחקיר קראתי כל מיני תגובות בכל מיני מקומות, ויש כל מיני מיתוסים, שזה יכול לפגוע בזקפה, שזה יכול לפגוע בתפקוד המיני. לא, אז זה לא פוגע בזקפה, זה לא פוגע בתפקוד המיני, זה גם לא, אפילו לא מפחית משמעותית את נפח השפיכה, כי רוב נפח השפיכה לא מגיע מהאשכים. רק כ5-10% מנפח השפיכה מגיע מהאשכים. ולכן זה לא משפיע, להפך, אם כבר גברים מדווחים שיש להם יותר הנאה ממין לאחר מכן, כי הם בטוחים, כן, כי הם בטוחים שהם לא הכניסו להיריון, זה יותר משחרר אותם בדיוק. נשמע מבטיח. אוקיי. אני חייבת בתור אישה, מדברים הרבה על חלוקת הנטל, אז אישה נושאת ברוב הנטל של תכנון הילודה ואמצעי המניעה. והלידות עצמן. ואם אפשר לשחרר אותה קצת מהנטל הזה ולהעביר אותו לגבר, אז למה לא? בהחלט, אז יותר ויותר גברים היום לוקחים בעצם אחריות על עצמם, ומאפשרים לאישה להימנע מאותן תופעות לוואי לא רצויות. והחדרת הורמונים, יש בגילאים מסוימים שזה כבר יש מחקרים. טוב, אנחנו מזמינים אתכם לכתוב לנו מה דעתכם על הרעיון הזה, גברים במיוחד, תכתבו. לא, וגם הקטע שאתה מתכנן עוד ילדים בגיל... לא הבנתי את הקטע. אולי יום אחד, יודעת, מי יודע מה יקרה. מה? סיבוב שני, לא יודע, לא יודע, יש כל מיני אופציות. לא יודע. אמי שלי, אתה מוזמן עכשיו לעשות מה שאתה רוצה. אל תחכה לגיל 60, מה שנקרא. לא, אני מחכה לבלות איתך עד 120. אבל, יש סיכויים, והסטטיסטיקה היא לא לטובתנו. הסתבכת עם אייטם הזה. קשת 12, הטלוויזיה של ישראל.